חברים, פראי. היום עוד פעם סרטון. אתמול העליתי סרטון, כי לא רציתי. לא היה לי כוח. אתם רוצים שאני אמשיך ברובלוקס? כאילו, קשה לי מאוד לעשות סרטונים כל יום. אולי אני אקח הפסקה, תכתבו לי בתגובות אם לקחת הפסקה. וזהו, נראה לי, או שלא. כן, זהו. היום נעשה עוד פעם משחק מפחידים. הפעם נשחק לבד, כי אני מפחד סתם. היום נשחק לבד, סבבה? אני אחזור לכם שאני עם את המשחק מפחיד, סבבה? ביי! אוקיי, חברים, כתבתי מפחיד, סבבה? אני אישית מאוד מעדיף לכם לשחק במשחק. אז לא זה. אם אתם ממש אוהבים משחקים מפחידים, או במשחק הזה, שזה גם אני צרחתי בו, סתם אפילו צרחתי. טוב, אם אני אמצא משחק אני אגיד לכם, ואולי תכתבו אותו אם תרצו לשחק. אוקיי חברים, אתם לא מבינים איזה משחק. זה המשחק הכי מפחיד שיש בעולם. אוקיי, אני עושה את זה עם אנשים. אין מצב בחיים שאני לא עושה את זה עם אנשים. אני פחדן, אני מפחד, מבטיח לכם, אני מפחד. אני מכיר את זה. נו. התחלתי לבד? לא, אני לא מוכן לזה. חיים לא. יואו. אין מצב שאני עושה את זה לבד, בחיים. טוב, אני אחזור לכם שזה יתחיל לי. ביי. חברים, מצאתי קבוצה ג'יג'י בצ'אט. מה? לא מאמין. נו מה? חכו. טוב חבר'ה, אני התחלתי משחק. מה זה? נעשה איזי פיזי אנה סקוויזי. כן, איזי. איזי. אני יודע לכתוב באנגלית. English. חבר'ה, אתם בבית. English או Spanish? לא יותר דיוק. אנגלית או עברית? עברית? אוקיי. מי שזז ראשון, רק מהצופים גיי. אני יכול לזוז. מי שזז ממכם גיי. אני יודע שכולכם זזים. אם אתם לא יודעים, יש לי עיניים בגב. למרות שאתם לא מאחוריי. טוב, אני אתחיל אני עוצר את הסרטון. אני אמשיך שזה יעבור הכל הזה, כי זה סתם מבזבז לי זמן מהסרטון. אוקיי, זה עבד, לא משנה. חשבתי שהוא רוצה להיות סבא ג'פטו. סבוש, מה אתה עושה? אני אדרוך עליך. סבא ג'פטו לא עושה כלום. לא אכפת לו שדורכים עליו. ביי. הלכנו. אתם נשארתם. מלא, מה זה המוזיקה הזו? מה? נכון.
זה משגר. משגר תפוחים. שמעו, יש לי שירותים. וואו. אתם לא מבין. אני כאן. תהי מלא. אני עושה קקי, ביי. מה זה? יו. אמא לא. אני לא יכול לראות. אמא לא. אני לא רואה כלום. די. אני לא יכול לראות. אני בחיים לא רואה. אמא לא. אני חוזר. לא. אני תקוע. שיט. אחורה. אני מפחד. משהו יקפוץ עליי. מקווה שאני אעבור את זה בשלום. שנייה. אוקיי, עברתי את זה. יו, מה זה? לא, אל תשאיר אותי כאן לבד, אמא. מה הוא עושה? יש לי קקי ואני בכביש. מהעיר. לא, אל תעלה לשם. טוב, אנחנו נשאיר אותך כאן. למה סגרתם את האור? טיפשים. תפתחו את האור, נו. אמא'לה. הפסדתי? הפסדתי. זה בוטני. טוב, משחק אחר. חבר'ה, נראה לי שמצאתי את המשחק שלנו. שמע, טוב שאתם מכירים אותו. אין מצב שאתם לא מכירים. אוקיי, אני מתחיל. מי שלא מכיר את המשחק הזה, עכשיו מה? נכון, שכחתי. אני שוכח מהמשחק הזה. שכחתי. מה? לא ראיתי אותו. אמא. יו. שיט און. Shit on. שיט. טוב, משחק גרוע. שנייה. נתתי את המשחק. מי שלא יודע, תנסו לנחש את המשחק הזה. משחק מפחיד עם בחורה מפחידה.
שמרביצה לנו עם מצ'טה? לא. מחפה טניס. לא טניס. לא זוכר איך קוראים. מישהו מכיר אולי? איך מתחילים? איך מתחילים רק? יש, התחלתי. די, אבל מהמשחקים האלו אני תמיד מפחד. די. למה אני הולך ככה? אמא, אני שונא אותך. אישה מכוערת. אני אזרוק עליה את זה. אני אקח את הפטיש להרביץ לה. זה לצ'ה צ'ה צ'ה. Where are you? אמא. אוקיי. אני מפחד. די, משחק רע. אני כאילו רועד, אם אתם לא מבינים. אני כרגע רועד. אמא, אני נבהל מכל דבר קטן. אולי תפסיק לבהל. רואים מה שאני רואה? שתי בנות עושות עם בן אחד. בן גבוה. בטח יש לו 2. יו. שיט. אני נעול כאן. את לא תתפסי אותי ולא תתפסי אותי. איפה היא? כאילו מה, הם תקעו אותה? די, אני מפחד. מה זה היה רגע? מה זה היה? פתאום. היא כאן. כאילו היא קרובה אליי. איפה היא? ברו, איפה היא? אני אשבור לך את התמונה. אולי את כאן. או שהוא בכלל יצא? מה זה? אם היא תופסת אותי היא לסבית. או גיי. מי שזה. אמא, אני לא יורד לשם. אני בחיים לא יורד לשם. גם אם תתחננו ותשימו לי סאב לייק, גם אם נגיע ל50 סאבים, בחיים לא. אני אעשה לכם כמו ניקו. יש לי את חולצת ניקו. אני יוטיובר שמריץ יוטיובר. אתה כאן? אני מפחד. מלא, הבלת אותי. טוב, זהו, נגמר הסרטון. ביי, זה נגמר כאן.